ההורמונים של ה... כן, של הלידה. כן. אוקיי. אז אני לא מצלמת בערך, מצלמת ככה, בסדר? למה? יותר טוב. לא טוב לאינסטגרם. אוקיי, אז נצלם ככה. אוקיי. בעיטוף הזה אני מתחילה נמוך מהכתפיים, ואני לא פורסת את הבד לכיוון הטוסיק, ממש רק על האזור הזה של החזה. אוקיי? מתחיל? כן. אני שמה יד על יד, אצבעות על אצבעות, בצורה כזו. האינסטינקט שלהם זה לדחוף. היא דוחפת. אז אני מנסה להרפות. רואות? כן. יופי, ואני מניחה את הידיים קרוב ללחי. פה. רואות? פה. לוקחת את הבד ועוטפת לה את המרפקים. היא תזוז עוד, אבל לפחות אני רוצה את המיקום של המרפקים. ומניחה את הבד מתחת לגב, מאחורי הגב. עכשיו, אם זה רפוי מדי, אני שמה פה את היד ומותחת קצת. לוקחת את הבד ועושה עוד סיבוב, פשוט כדי למקם את הידיים. מה היא אכלה? אמרנו? מטרנה. תכף היא תירגע, כי היא לא אמורה להיות רעבה. אתם רואות את זה? כן. אפילו ככה. כמו איזה סבתא קטנה. עכשיו אני מסתכלת על הצבעים שלה. אתם רואות את הצבעים שלה? רואות? זה חשוב לדעת איך הצבע נראה קודם, כדי שלא... זה היה לצהבת? לא. אני ממשיכה עם עוד סיבוב על הידיים. זה גם מעבה אותה יותר, וגם תופס יותר את הזה. מוצץ. יש, איפה? נגיד, היא צריכה מוצץ. לא, עכשיו, אם אני מרגישה שהידיים גבוהות מדי, אני יכולה תמיד להכניס את היד פה למטה ולמשוך קצת את המרפק שאני דוחפת מפה. בסדר? פשוט דוחפת מפה ומורידה לה עוד את המרפק למטה. אותו דבר, היד השנייה. כי הם, במיוחד שהם ערים, יש להם נטייה לזוז המון. Okay. עכשיו היא לא רוצה. לא, היא כל הזמן לא רוצה, אז צריכה כאילו. לא רוצה? היא תקבל, אל תדאגי. אל תדאגי. מאוד. וכדי שהם יתפסו את המוצץ, אז אני יכולה להרים אותו כלפי מעלה, כלפי החך העליון, ולעשות לה פעולות כאלה, תתפוס אותו. ואם היא לא יודעת לתפוס אותו, אני אלמד אותה. עם הסנטר, בצורה כזאת. פעולות של מציצה. טק, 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 לפתוח, לסגור, לפתוח, לסגור. ואז היא לומדת. עושים את זה גם לתינוקות שקשה להם לאכול מבקבוק. כן, כן, תאכלי, תאכלי. טעים, טעים. אוקיי. עכשיו אני בודקת שהאצבעות במקום המתאים. בואו נראה. יופי, יופי. לא צריכה לראות את כל היד, אני רואה כאלה שהם ידיים פה ושם, וזה נראה מוזר. לא. אוקיי? אני לא חושבת שזה נוח גם. ועכשיו אני מקפלת מעלה את הטוסי קצת למעלה, ומקפלת את הרגליים בצורה כזאת שהעקב בתוך השקע. אתם רואות את זה? כן.
אפשר גם ככה, אבל אני לא חושבת שזה נוח. ואני עוברת על היא פשוט קטנטונת, אז הבד מספיק, אבל בדרך כלל מה שאני עושה, אני עוטפת עם בד אחד את האזור הזה, ועם הבד השני את הרגליים. אז אצלה אפשר, עם בד אחד. אז אני עוטפת בצורה כזאת, תראו שהיא כבר נרגעה, ואני מעבירה מתחת. תמיד דואגת שהכל יהיה ככה גבוה. פותחת את זה למטה ומעבירה למעלה. אני רוצה להפוך אותה לקצת יותר שמנמנונת, אז אני אוסיף לה עוד בד עכשיו, בסדר? הוא גם יסגור. הבסיס ועוד בסיס? זה הבסיס, כן, כן. ועוד בסיס, כן, ומעל זה יהיה עוד שכבה? כן. אוקיי. אבל דקה. כן. וזה ממזגן. וטוב לנו. כן, אוקיי. פעם הייתי סובלת, הייתי מציינת אותם הרבה גם מרומים, וזה היה... הייתי כל הזמן בלי מזגן כדי שיהיה חם, ובחורף מדליקה זה, והייתי מתה מחום. כולם היו מתים מחום. אז עכשיו לא. ומאחור את כאילו לא מחזיקה את החלק לא החזקתי, כי אני עכשיו עוברת עוד פעם. זה מחזיק. כן. כן. בסדר? תראו, אם הייתי עושה לה עיטוף כמו שעשיתי לה עם השכבה האחרונה הייתה ארוכה. זה בד קצר יותר. השכבה ארוכה והיא כאילו נתנה יותר נפח. אז הייתי מסתפקת בעוד אחד כאילו רק לדקורציה וזהו. אבל בגלל שהיא קטנטונת והבד הזה הוא דק, אתם תכף תראו, הוא קצר וזה, אתם תראו מה אני עושה איתו, אז הוא לא משפיע על העובי, הוא לא משפיע. אז אני רוצה קצת לעבות אותה ולעגל אותה, בסדר? אז אני עושה מין אלכסון כזה, אני אוהבת לעבוד עם אלכסונים. אוקיי? מעבירה מתחת. ומעלה למעלה. שוב, לא חשוב לי איך זה ממש נראה, כי אני עוטפת על זה, אבל אני כן רוצה, אם אפשר כמה שפחות קפצ'וצ'ים, שיהיו קפצ'וצ'ים עדינים, שלא יהיה משהו יותר מדי... שיהיה מסודר. תכף תראו למה, כי העיטוף הבא הוא עיטוף שאני ממש מותחת את הבד, אני רוצה לראות אותו חלק ויפה. כן. בסדר? ושימו לב שאני כל הזמן מותחת, זה הבסיס לעיטוף טוב, כאילו אם אנחנו לא נמתח, זה לא יהיה, הם פשוט משתחררים, מקבלים צורות מוזרות בעיטוף. תראו בנתי כסתבה אחת, סתר אחת. כיפה. עטתها. היא צריכה את זה, תשמעו. יש לי ביוטיוב, תיכנסי אליי, לא ביוטיוב, אינסטגרם. באינסטגרם יש איך לעטוף את התינוקות בבית. שהיא תעטוף אותה בבית, תעטפי אותה. כן? בבית לא כמו שאני עוטפת. כן, כן. כמובן. רק להירגע בזמן נותנים להם קצת השינה, נכון? חופש, כן. בזמן השינה. זה עכשיו כמו- תראי מה אני עושה, אני אני יכולה חשבתי לקחת את שזה לא הקצה, בריא. כן. מאוד בריא, מאוד. זה מפחיד אותי. זה חשבתי בראשון רואה מה אני עושה? לעטוף. כן. זה כמו אוקיי. חוזר לבטן של אמא שלי. כן. יואו, זה מתוקת. משהו. יואו. בסדר? ועכשיו בבית שלך יש. ואני אסדר את הידיים כמו שאני רוצה. תראו, לא חייבים שתי ידיים, אפשר גם יד אחת. תכף היא ממש תירגע. היא כבר רגועה. לא, היא עוד... לא שומעת? שהיא מרדימה את עצמה עכשיו. זה להרדים את עצמי. כן. ועכשיו
לעטוף את העיטוף המיוחד שלנו. טוב, זה נקרא עיטוף קריס קרוס. אולי נשב על השרפרף, מה? יותר נוח לצילום. מה? לא, אני מדברת עם עצמי, הכל בסדר, תמשיכי. אחלה, רגועה, יופי. אני מתחילה באלכסון. כן. שימו לב שזה בד שהוא לא שקוף מאוד, כאילו הוא לא... זה, אז רואים אותו יפה. אם הוא היה שקוף, הייתי עושה את החלק הראשון פעמיים. תכף תראו מה אני עושה. תופסת את הקצה פה. אוקיי, תופסת. מותחת. ותופסת פה מתחת לטוסיק שלא יזוז לי. בסדר? עכשיו, פותחת את הבד, כי הוא רחב יותר, נכון? כן. ומקפלת אותו. ותופסת כאן, ועכשיו מעבירה את הכל לצד שני. רואות? ואני מותחת כי אני רוצה לקבל את זה נקי, חלק, יפה, ולא אכפת לי שזה פה לא מושלם. עכשיו... אז זה מספיק. לוקחת את הבד ומעבירה אותו עכשיו באותה צורה, אבל יותר נמוך. זה אותו בד של הבסיס, לירון? זה בד של בסיס. כן, אבל אפשר לעשות את זה. סליחה, אפשר לעשות את זה עם כל בד. כן. אבל זה בד של 1.5 מטר. כאילו אפשר לעשות את זה, ככל שזה יותר ארוך, אז זה יוצא יותר, אפשר לעשות את זה גם יותר צפוף ויותר פעמים. אוקיי? אז אני עושה בדיוק את אותו תהליך שוב. מקפלת. משתדלת שהמרווחים יהיו אחידים. והזוויות, אתם רואות את הזווית של האלכסון? ומעבירה לצד שני. וככה אני ממשיכה. עוד סיבוב. אם לא ברור משהו, תעצרו אותי. בסדר, רינה? שפולנטק. פשוט צריך לתרגל. ברור. כן, ניגע בזה, אנחנו לא נדע. וככל שאני יורדת למטה, אז אתם רואות שזה מכסה פה למטה? כן. כל הזמן גם מותחת, נכון? נכון, כאילו כל הזמן. הכל יסתדר. באיזשהו שלב כבר הבד לא מספיק לעוד סיבוב. נראה לי שהוא לא הספיק פה לעוד סיבוב. כי הוא קצר. הוא לא... רואות? זה כבר לא מספיק. כן. אני פשוט דוחפת אותו. למטה. אוקיי? עכשיו, מה שיפה זה בעיטוף הזה שתמיד אני יכולה לסדר. למתוח פה, להוריד פה, לסדר פה, בסדר? תמיד אני יכולה לסדר. עכשיו, את זה לא רואים. פה, באזור הזה אפשר לראות את הבד שלמטה, באזור הזה לא רואים כי הפנים שם. אני על הסנטר וזה, אלא ממש בפנים. איך, סליחה, לא שמעתי אותך, לירון? שוב? לימור. לימור. זהו, נתקע לי השם, אמרתי לך. רגע, אני מנסה לחשוב אם לתת לה את המוצץ או לא. היא לא רוצה אותו. וואו. איך אני סוגרת את זה? אני כבר יש לי תחושה, אז אני יודעת מתי לעצור. אבל אנחנו צריכים להכניס את האצבע. ולראות שיש חופש. בסדר? אפשר לקשור, אם רוצים. נקשור פה. אני חושבת שזה נראה פחות או יותר אותו גודל. בסדר? תראו, היא עושה כזה. כן.
כשאני מניחה את היד שלי, היא מתקבעת. הם מנסים להזיז, אבל אז הם מבינים שזה לא נורא, אז הם נשארים ככה. בסדר? כובע. כדאי תמיד שיהיה מסודר. הם זזים, הכובע זז. אז שים לב תמיד שאנחנו מצלמים שהכובע מסודר. את רואה את זה? صورتها وهي تضحك. טוב לה. בנות אוהבות. הראש וכיסיתי. אוקיי. בסדר? פשוט, נכון? כן, אמרנו לא צריך לעשות יותר מדי סטיילינג כי יש פה ברקע. נכון. ויש גם עליה, תראו כי זה מאוד יפה. נכון? ומאחורה את משאירה ככה, כן, כאילו לא רואים צריך לי? את זה. אוקיי. לא רואים את זה. זהו, עכשיו אני אמקם אותה באמצע. אתם רואות שהיא זזה אז הכובע כן, הזה? כן. אז אני אזיז אותה בחזרה, ואני אסדר את הכובע, וזה קורה לי המון. תינוקת של הסדנה הקודמת, זה היה כל הזמן. סדר את הכובע, סדר את הכובע, סדר. כאילו במצב כזה עדיף כבר סרט לראש. ואצבעות, כל הזמן אצבעות. עכשיו יכול להיות שיתאים לה יותר להיות עם יד אחת רק בחוץ. תראו, אני אכניס אחת, אני פשוט אכניס אחת, אני אסתיר אותה. ואני אוציא, איפה תופסים? תופסים פה, יש פה עצמות של לחיים, זה לא כואב וזה גם לא פוגע. ואני אוציא יד אחת. אוקיי. אז היא תרגיש שהיא שמה יד על יד היא כמו לא שהיא מסכימה. רוצה. כן, יש לה דרישות משלה, רצונות משלה. הדלקתי את זה. לא, זה לא, לא זה מוזר. לא דלוק. כן, אני רואה שזה כבול. מה, לא שמענו? לא. אוקיי. עכשיו, משהו לגבי הכריות שאני שמה מתחת לראש. אם הכרית יותר נוטה לכיוון הזה, למעלה, אז הראש יתקפל ככה. אם אני אוריד אותו קצת פנימה, הראש יצא. אם זה יותר מדי נמוך, אז הראש ממש יהיה בצורה כזאת, אני לא רוצה. ואתן רואות שעכשיו היא קצת מקופצ'צ'ת? זה מאוד נכון. תלוי בתינוק. הסידור הזה הוא לא אחיד אצל כל התינוקות. ואז את אני מורידה פשוט אחד? מורידה קצת נמוך יותר. כן, אני אכניס אותו קצת יותר בפנים. ואתן רואות איך היא השתנתה? כן. הכנסתי לה את זה כאילו פה. מהמם. באזור הזה, אז היא שינתה את ה... אני יודעת שאת לא רוצה שאני אגע לך ביד. היא דומה לך, נכון? מה אומרים? יש כאלה שמסתכלים על הצורה של הפנים שלך, פה, לא? מפה, כן. כן. ראיתם? והיא השאירה את היד. ו... וזהו. וזהו. זהו, עכשיו אני אשאיר אותה פה. עד שנחזור. נחזור אלייך בקרוב. אנחנו לא משאירים אותך ככה. הגדרות של מצלמה, אנחנו עובדות עם פלאשים. אתם מכירות וואי? יהיה לה יפה, אוקיי? שלא ייכנס לנו אור מתחת לאף. לראות את זה? כן. זרקתי את זה? כן. כל כך מתאים לי. מה שאני עושה זה ככה. הנתונים שלי עכשיו זה מהירות 1 ל-160. צמצם, אני אתחיל עם 3.5. לא זוכרת איך זה מקוון לי פה עכשיו לא? בסדר? 3.5. ואני אתחיל עם איזומר ואני אראה אם חשוך לי מדי. נעלה ל-160, ל-200 אפילו. אז איזו 200 וצמצם, כמה צמצם עכשיו? כן. רואות? כן. יותר טוב, כן. אז איזו 200 צמצם כמה שמת? צמצם 3.5. מהמם. אני לא אוהבת יותר מדי פתוח.
עכשיו תסתכלו. ובהירות התריס. אתן רואות שיש צל מתחת לאף? כן, ומתחת לשפה? כן. ומתחת לסנטר? זה מה שצריך להיות, אוקיי? ואתן רואות שהאור בא מכאן, וכאן קצת יותר חלש? ככה צריך להיות, אתן רואות את זה? תלת ממד, ככה אני מקבלת תלת ממד בתמונה. כמה מהירות התריס? 1 ל-160. רואות את זה? קלוזאפ לפנים, כן? כן. אוויר למעלה ולמטה, שיהיה רקע מעליה ומתחתיה. אפשר לצלם גם קלוזאפ קצת יותר רציני, ואז בלי הראש של המיטה. רואות את ההבדל? כן, בסדר? כן. ואני מצלמת נגד האור את כל המיטה, אז קומו רגע. את כל המיטה, אני לא רוצה שיראו את הדבר הזה, אז יכול להיות שאני פשוט אמלא פה במשהו, עכשיו אני אצלם שלא רואים את זה. ככה אתם רואים, זווית מסוימת, לא רואים. הנה, הזווית הזאת שעכשיו אני נמצאת בה, אתם רואות שאני לא מתכופפת? כן. אז לא רואים. בסדר? ואני אצלם גם ממש תקריב בזווית הזאת. ועוד אחת, תראו כמה אפשר לגוון פה. ועוד אחת, אני אוהבת את האלכסונים, אצלי התמונות הרבה פעמים עם אלכסונים, שרואים את כל הפנים מלמעלה, אבל כזה. כן. בסדר? אוקיי. יאללה.